דבר חכם בשמש, חם בשמש, לתומר יש משקפיים של שמש, לתומר הוא חכם בשמש, ויש לו כובע של ספיידרמן וגם של דורה, דורה. עכשיו אנחנו הולכים לים ושוחים וזה, טוב ממש טוב, פעם בשמש, חם בשמש, חם בשמש, דיסקונקים, אני מכניס אותו כל יום שאני הולך לים, אני הולך לדיסקונקים זה בים, אני רואה שם סרטים שקשורים לחכם בשמש, אני רואה כל יום קיץ, מסע קיץ, אני רואה את זה, גם סרט,